שש ברצת נשמע חירוק העוגן המבורד הים השחיר אדם אמר בשקט עוד שתי סירות ואן שוב בדד הים השחיר אדם אמר בשקט עוד שתי סירות ואן שוב בדד שם יישאר אחר הקפיטן וימים שלושה הם במסחר אמר להם נפליג שוב ריאנה אור כוכב דולק מעל לכאן אמר להם נפליג שוב ריאנה אור כוכב דולק מעל לכאן לים תהום לים מרחב אל חקר ונשברים יעבו הרסוקים אבו זכר מולדת מתרחקת מפרסי ספינה בלתי חוקית אבו זכר מולדת מתרחקת מפרסי ספינה בלתי חוקית אך 13 ישו מתוך הלילים נרים כוסות לעוגן וגלים הם יענו לאור היום חבריים להתרומם שירת מפעילים הם יענו לאור היום חבריים להתרומם שירת מפעילים הקברנית ריקוד מעגל פשוט מנגינה עממית, שרה הלנה הנדל וחבורת בית רוטשילד עם אפי נצר. רקפת, בואי נראה את הצעדים קודם. אנחנו עומדים במעגל, מתחילים ברגל ימין לצד ימין, חילוף סיכול. ימין, שמאל, ימין, שמאל. שתי צעדות חילוף עם סיבוב ימינה, ככה. 1, 2, 3, 1, 2, 3. אני ממשיך, פתיחה בימין, סיכול בשמאל, ימין במקום, פתיחה בשמאל, סיכול בימין, שמאל במקום, ימין לאחור ושמאל במקום. חלק השני, אני מתחיל ימין בסיכול קל לאמצע מעגל, ימין 2, 3, שמאל 2, 3. אני ממשיך, כתיבה בימין ושמאל במקום, כלפי חוץ המעגל, ימין, סגירה בשמאל, סיבוב ימינה, סגירה בשמאל, ימין לאחור ושמאל לפנים. חלק שני חוזר עוד פעם, ימין 2, 3, שמאל 2, 3, כפיפה במקום, צימוס במקום, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ואני מתחיל מההתחלה. מוזיקה בבקשה.